צא, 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 צלע לעזריאלני בפקק בשלום. לפתע אחד עושה לי בגלל קצח הקיום. מציץ אז לימין, רואה אדם וסל אשכר קצח, דבוק לו על הבגלה, אבל אני לא ממש רעב אפילו לא לבגל יפי, אז לרמזור אני מתקרב, ואז מופיע לפי, כן, עובד זר מלפלן, זה ארץ המובטחת אבזית, התמקם באלט נוילן, מוכר קפה עם סוג רזית, מעט יותר עצבן, אני מאיץ את המכונית, ופוגש הרבה קבצן שמבקש כסף לקונית, פה כבר אין לו מה למכור, והוא לא חי באשליות, רוצה תן אם לא עבור, בשדרות עיניו הדמומיות. תגיד לי איך זה ששאלתי את פושט היד, כולם עוסקים בסך אחר הקטע סחורה לבד, איך באמצע תל אביב מבקש את הצדקה? פה זה שוק הבית סביב, אז הוא הרים קול צעקה ואמר לי, אתה לא במרכז, אתה בסוף שלו, יא ביזון. כן הגעת אחי לקצה שרשרת, המזון. פה אין כבר מה לתת, אין ביקוש, אין היצעה. אנחנו רק תובעים עד שיפנו אותנו מהפיצה, שרשרת המזון פלוס. כן, המשיכו ובערך חבריה מורד הכביש, אין להם יותר מזל, אלא רק פחות ביש. יש להם בבילינגוס, הם לא כאלה אומללים, אבל אני נוטה לגסוס וסגרו את הבית חולים. לילדים שלי אין בית ספר להורים שלי, אין קצבה, בכיס מזמן יפרם התפר. הכל הולך פה לצבא בסיפורים שקרים ושמפו, הם מעשים לך מחשבות, מספרים לך שנפלא בו, אבל יש רק מורשת של קרבות. אז לפני שהרמזור עושה לך צבע של דולר, ואתה ממשיך לנסוע, לא חושב על המחר, רק תזכור שהשינוי לא יבוא מהחוק, הוא יבוא רק אם אמר, אבל אז נהיה ירוק. ואם משרד התחבורה אומר לי סז אני זז, ואם משרד הביטחון אומר לי דום דם אני כז, אז נסעתי ופספסתי את הפן של הקבצן, אבל נראה לי שמחרתיים בא אחלוק איתו מזרן, ואז אחרי שאסיים לשחק ביהיה בסדר אליאן שזמן לשמוע אותו צועק אליי את המסר הזה, אתה לא במרכז, אתה בסוף שלו, יא ביזון, יא פוזון, חילזון, משקרים אותה ניזון, מחדים לך קורטיזון ושותים לך תאוזון, על השכת שלך יש סזון, אז תמצא לך חזון שהוא מעבר למזון, ותקום כבר! יאה!